Volkswagen Golf, so I can tell you that last night, לא, תורג'מן, יש פה עוד אחד. הבחור ההוא שמדברים איתו ליד בורונובסקי, איך קוראים לו? צילמנו אותו. זה עם הצהוב? לא, יש עוד אחד שמתראיין עכשיו. צהוב. That's the reason why my journal is fine. מיכלי! אנחנו כאן עומדים, אנחנו כאן לפני. לא. כאן היינו ראשונים, מה אכפת? מה זה התנהגות הזאת? בואו נעשה את זה ביחד. איתן, בואו נעשה את זה ביחד. בואו נעשה ביחד שם. לא, שיהיה פה, בואו. אבל כולם שם, אחי. בואו לפה. כולם שם. בואו לפה. סינק של חברים, שתי דקות, סינק של מנכ"ל רשות שדות התעופה על ההיערכות לקבלת הטיסות. בוא דוידי, בוא. בואו נעשה את זה כולם שם. בוא דוידי, בוא. רגע, שנייה. בואו נעשה ביחד. אבל אני לא... קחו את זה בקצה את המצלמות. בוא. רגע. דוידי, לא חושב שאני לא אומר. כן, אפשר לי בזמן. אני אבא שלי, שותף של האבא שלו, הלכנו מסביב. אנחנו התרשתנו בעצמנו. פתאום אנחנו רואים איזה חמולה של איזה 7-8 אנשים מגיעה אלינו, קלט אותנו, שואלת אותנו ישראל וכאלה. אנחנו לא עונים, מנסים ללכת פשוט בכיוון השני, הם צורכים, דברים כאלה, יורקים עלינו, מנסים כאילו מנסים שכאילו שנכנוס עליהם עבד כדי שמצלם אותנו. ולכן אני בן 20, ב-20 שנה שאני חי, אני אני הייתי כאילו, נכנסנו, בשביל לברוח מהם, נכנסנו לאיזה בר, ישבנו, אני פשוט רדתי במקום. משהו דבר נורא שלא יכול להתקדם לדעת שבתולחת הכדורגל בואו אלינו. לא, עכשיו אני אקשיב. לא. גיל, הצעיר הזה נראה לי ידבר אנגלית. מי? זה עם הצהוב שם. אפשר לעבור? We're going to get that kid and we got another mother. אוקיי. אנחנו לא מאמסטרדם. Welcome home! היום קצר. לא הייתי לא במשחק? Was he? No? מי היה? אחד נחת כן? Okay, there's two there. There's 1, 2. We've got to try and to finish. Yeah. ברמת השרון. לא שלנו, של מדריד, ריאל. מאחורי הקו בבקשה. סליחה. Push me away. אפשר להמציא. Where's the mother? She's waiting for me there and I have her phone number. Don't worry. Can I just I just get a shot of her waiting. Can she come here, do you think? Dana?
she's not there. לא, it's not there. אתם באתם מהמשחק? כן. לא להגיד מה שאתם מרגישים. נראה לכם כמה דקות. תנו לצאת. גם אנחנו לא, תקשיב, לא עכשיו, כמעט קודם הדקות. לא עם המשחק? השבוע הראשון קיבלתי לדעת אותו ביחד עם אז יש לך פה בלי סוף. אז בבקשה ממך, אני לא יודע מה התפקיד שלך, אני מתאר לעצמי שאתה מביא להם את האחרויינית. אז בבקשה, גם אני יודע. לא, הכל טוב. ג'יל! משפט אחד תעזוב אותו. תודה. אני אגיד כן, אני יכול לספר לך מה שאתה רוצה. סליחה. סיפור של מכבי. שאלו אותי חיפשתי לכם, אני רוצה להגיד שלום לחבר שלי, בואי. הנה החבר שלי פה, אני רוצה להגיד לו שלום. אהלן, חבר, תגיד רק משהו, בבקשה. בוא, שהילד זה לשם. בסיקן, זה אני לא... קטן. שום דבר. עוד מכבי? שחר ושפרית, רואי מכבי תל אביב. שחר, שנייה. לא תלכו לשם. גם את המשחק, כל החברה הישראלים. כשאתה מדבר איתו, אתה מדבר עליו. תסתכל עליו. שחר בן שפרית רואי מכבי, ספר לנו מה קרה אתמול אחרי המשחק. כן, אז ככה, אז יצאנו מהאצטדיון לכיוון המטרות, כל הישראלים קבוצה אחת. בשלב מסוים התפצלנו, כל אחד למנות שלו. כולם בקבוצות של 12-10, סדרות, דפקנו על החלונות והחלונות, אין הבטחה, אין משטרה. אבל יש חשוב, בושה. אני רוצה חבר'ה, אני רוצה אותו בלייב. שתדבר איתם, אתה רוצה אותם בלייב. חבר'ה, יש פה עדות בלייב עם עדות חזקה. כמה זמן להחזיק אותו? שבת. ג'יל! לא תשים כשאתה רוצה אבל. תספיק לקחת. סליחה, אתה מדבר אנגלית גם? יש לנו שם מצלמה באנגלית לרויטר. אפשר לעשות לך רעיון קטן? הנה, שם, הבחורה. אנחנו 30 שניות. ג'יל!
זה עדות ממש חזקה, זה אוהד ממש חזק. שאל עליי, אם אני פה אני אשתה קפה. לא ראיתי. מה? רוצים אותך? בארבע? אנחנו מחכים לך שם 30 שנות, בסדר? שאתה מסיים? נוכל לראיין אותו בינתיים שאתה רוצה לך? כן, אני צריך אותו עוד 4 דקות. אנחנו 3 דקות אנחנו בלייב. לא ראיתי, רציתי לבד פה. בוא תיכנס בפניצה. זה הכי ארצו. ברור. הזמן שלי זימנו אותנו של הדברות האלה. עכשיו תצמדו קצת יותר כמה? הלילה לפני המשחק, בלילה 150 ליסטרים שחורות הכידאיות וקשים. אללה אכבר, בן גאון, מדינת ישראל. אתה יודע, זה פחד, אין לך שם. כשאתה מסתכל עליך ככה עליו ועושה לך מה אני לא יודע מה עושה. אפשר להרחיק קצת על זה? תודה. בוא תקשיב, שומע? הוא גם מחובר, האוהד מחובר. בסדר גמור, תודה. מי מגיש? בסדר. שחר בן שטרית. שחר בן שטרית. כן, אחי, כן, אחי. סודרי המלך. באת היום לבוש בארדמן, אוהד מכבי. עדיין בשוק קצת ממה שעשו עכשיו. בן שטרית. בן שטרית. מי מגיש? שחר, כן. מי מגיש עכשיו? גליק.
לא שומעים כלום עכשיו, נכון סודרי? אחי, קצת לשם. כן, אני צריך להסתובב וזה. סעדו, צריך לתקתק לשחרר אותו מטבע. אני יודעת שאלה למציאת אז אני ביקשתי אמרתי נראה לי אני כבר אז אם רוב המפקדה אני לא מאמין איזה כן לראות איזה מצורף יאללה בוא רגע מיכל יודעת? לא יודעת אמרתי גם מיכל לא לפתוח טלוויזיה למה לא לפתוח? לא בטלוויזיה אני בודק את הלוח של התקשורת איזה חתונה הייתה לה הגעת מהר? מאמסטרדם, בעצם למעלה מ1,000 מושבים שהם מוציאים הטיסה המרבית יוצאת שעה 3:40 בלילה שעון אמסטרדם בשבת עם האינטרנט בפעם השנייה מאז לתחילת המלחמה שמרבים אירוע בילוץ כזה בשבת באמת זה צריך לראות שהאירוע הישראלי כמה שלומות איזה כמה שלומות מכבי תל אביב שקצת עברו כמה שיפור מאמסטרדם לחזור לאירופה, לא לחשוש, לא לפחד מאנטישמיות חמורה כמו שראינו במהלך הלילה. בר מצווה שמשתנה לחלוטין. כן, כרגע אנחנו לא רואים כאן במכבי תל אביב, אלא אוהדים בודדים שהגיעו לכאן כדי לחזק את הקבוצה, ממתינים לשחקנים, אבל מדובר בכמות בודדת, לא בעבור עצמאית, גם צעירים, ילדים, בן שם, שחקנים דיון נוסף, דבר עם מי שצריך. איך הייתה היציאה? איך הייתה היציאה בבוקר מהמלון? גם היה כזה חשש? לא היה חשש של בעיקר גבען כי הספיקו להיכנס לרכב שזרקו עליהם דברים, אז בעיקר הרעשים והתחושים
אלוף אמיתי. בריאות, בריאות. דין, אתה רוצה פרסים? לקחתי. תודה אחי. אתה היית ביד? שדבר אנגלית? לא צוואל בשביל להסביר את עצמי כמו שצריך. אבל אתה ראית? כן, הייתי שם. אתה רוצה שננסה סין? אנגלית, כן. הנה, אתה רואה אותה? רגע. מה השם? ערן מסים. תקשיב, באים לשבת על הרצפה, חזר מאחורה, יש כאילו עלינו לארץ. אז אני אגיד לך את האמת, אני רק עכשיו נחתתי, אני עדיין כאילו קולט אפילו בעצמי מה היה שם. וואלה, היה מטורף. וואלה, היה מטורף, גם מטורף, היה נורא. פוגרום ביהודים זה כאילו נטו בגלל שאתה יהודי, באמת נטו כאילו לא משנה. גם אתה יכול לבוא ולהגיד אני שוחר שלום, אני אוהב אדם, אני תומך בבעלי חיים. אני הייתי מגדיר את עצמי באופן אישי כתייר כדורגל, אז אני חולה על הפועל באר שבע ולהביא אותה בכל מקום, וגם את הקבוצות שאני אוהב בחו"ל אני דואג לעבוד גם לדעת. אבל אם אני חושב על עצמי בתור אוהד באר שבע שלי בעת הקבוצה באירופה, הייתי נתקל באירועים כאלה ולא זה מגיעה עצמה, זה היה פשוט אירוע טראומטי שהיה עובר להם ולא הייתי חוזר לשם. אז כן, גם לגבי הרשויות באמסטרדם, למרות שהם ידעו שיש התכנות של פרובוקציות כאלה ואחרות, לפני המשחק, זה כפי ראש מוצא, שנשלח לתוך רק כדי שיעשו אותו בשקט. לאנשים כן, הוא לא בא בהפתעה. בסוף מי שחבר, כאילו, אנשים טובים, איך התחושה לחזור לארץ? טובות מאוד. מה עבר עליכם בלילה? בלילה היו רעשים. הם גלשו למקום פשוט נורא ואיום. חבר, בוא, אל תהיה חצוף, הוא מדבר עם כולם. בוא קראתי אותו כבר שעה. אתה מתחיל להקשיב. היו רעשים מלמטה, לא רציתי להעיר אותו, ירדתי למטה במעלית, ראיתי את הרעולי פנים בחוץ. אמרתי טוב, איך אני יוצא מכאן מהר. מה שעשינו בוא. ספר לנו על חבר עליך הלילה. כמה משהו באוזן, בוא. רגע, אנחנו רוצים לכם שנייה, לחצות 12, שנייה, ואנחנו מעכבים אתכם. את מזהה אותם, אלה שחקנים? כן. בוא. מה שקרה? אפשר משפט אחד? סיימנו? רגע, עכשיו צריך מכבי, לא? יאללה, בוא. זה צמוד אליי. זה מחובר? לא, אני עוד לא מחובר. ממש בדקות האחרונות, שחקנים מכבי תל אביב מתחילים לצאת. זה לא, זה דובאי. זה לא מכבי? לא, היה מכבי שם. רובי, התותח! מה זה הקטע? קצת נאורים לפני שעבר. אבל כן, בדקות הקרובות התחילו לצאת לכאן עוד שחקנים. אנחנו רואים כאן, הצלם יכול להביא את המצלמה, כאן שחקני מכבי תל אביב, ובדקות הקרובות ננסה לתפוס. איזה לאט, אני לא מכיר. לא, אתה שחקן של מכבי? היה לכם מושג? מסר לאוהדים?
אפשר לשאול אותך שאלה, אדוני? טוב לראות אתכם כאן בארץ. שחקן. יוצאת מפה תכף שחקן שאני מכירה. אתה רוצה לחבר את המיקרופון? שיהיה לנו את זה שאני רק אולי הוא יזרוק לנו מילה? שיחק עם הבן שלי. תצמדי לה שאני לא יכול. כן, כן. תנסי את כולם. הוא לא שחקן? זה קניקובסקי, נכון, מה העניינים? אתה היית עכשיו עם אח שלך? כן, כן. אתה יכול להתראיין? אני מאחר לשבת, יש לי שבת. אני יודעת, אבל כן, נראה... קני, אתה חייב לי אבל. הוא גם שיחק עם הבן שלי. כן, רק שידברו. של קניקובסקי. לכי אליו, זה שחקן. מי זה? זה שיוצא עכשיו בשמאל. לורי? עם המדים. שחקן הולנדי? לכי אליו, הוא הולנדי, לכי אליו. שיבוא אלייך. כן. אתה יכול להגיד כמה מילים? אפילו לא מילה קטנה על מה? כן, הם קיבלו הוראה לא לדבר. תבואי איתה. מה יש לך להגיד לאוהדים שחטפו היום מכה קשה? בפנים, את יאלי. הם לא מדברים. אין, הם לא ידברו. הם לא הוראה לא לדבר. בוא נראה אם דור יזרוק איזה מילה, כי הוא ילד כזה... מי זה? עופר הדובר. עופר הדובר. כאן נדבר. תנו לו רגע לצאת. בוא, שאני לא פישר. בן מנספורד. בוא. אני לא מושך כלום. עופר, מי ידבר? תנו לו רגע לעבור. סליחה רגע. לכבות את האורות. זוזו בבקשה אחורה. אנחנו ממש בקרוב נשמע את בן מנספורד. Can you please tell us? יואב, שנייה בבקשה. Guys, I will stand here for as long as you want me to, I promise, okay? We've had a very difficult night, as everyone knows. So, please, I will answer every question you've got to the best of my ability, okay? What's your reaction after what happened to all of your fans? Look, obviously we're absolutely devastated. We get on that plane on Wednesday to play a game of football, and the reason you're all at the airport is not because of a game of football. Thank God we believe that all of our fans are accounted for. We think there's a strong chance now all of them have been released from the hospital, and whilst that's great news compared to where we were at 2-3 in the morning, I will feel, and everybody at Maccabi Tel Aviv, and I'm sure everybody joins us, when everybody that travelled to Amsterdam to watch that game is back home in Israel. Did you think so many Israelis would be attacked because they're Israelis, because they're Jewish, in a Western European city like Amsterdam? Of course not. Look, we've all, football's been my professional career, and at times, unfortunately, risk element from both teams find each other. But this was not connected to football, and that's why you're all here to report, because lots of people went to watch a football game to support Maccabi Tel Aviv, to support Israel, to support the Star of David. And for them to be running into rivers, to be kicked while defenceless on the floor, to be trying to suggest and beg people to believe that they're not Jewish, that's very, very sad times for us all, given the last year that we've had to experience. Do you understand the situation in Amsterdam? I think we understand it as best that we can follow all of the footage. Of course, there was one or two bits around our hotel, but nothing like what our fans had to experience, especially around the train centre, which seemed to be the sort of beginning, the epicentre of it. But I think it will take us days, weeks, even longer to digest truly all the different incidents.
and all the lessons that can be learned. For Maccabi Tel Aviv, this is a traumatic experience. What was his reaction to all what happened? So, Mitch, I don't know if you're aware yet, but Mitch and Jack with Avi, and they stayed. They went around some fans. They went around a number of hotels with large contingents. So I'm just so fortunate I've got such an incredible owner. We all know Mitch's backdrop. We all know how supportive he is of this country. So it must be another very sad day for him. But we couldn't have a better owner to lead from the front at these times. Thank you very much. Yeah, look, we believe, and I say, look, obviously I've been out of communication for a small number of hours there. We believe that the vast majority of the fans that had to attend hospital have now been released, but as you can imagine, guys, I've only had a small number of minutes to take that briefing. But we do believe now that most of the fans that had to have hospital treatment are now out of hospital. And I'll just be so much happier, and I'm sure everybody will be happier when they all get out. Are there still fans in the hospitals in Amsterdam? We believe not, but please, guys, don't. That's the best briefing I could have before I come to you now. But we believe that most of the fans that had to go into hospital are now out. Thank you very much. Yeah, look, we believe that there are some serious injuries. And I also know, even just like we have a set of sponsors that travel with us, and some of our staff are with them. And, Israel is an incredibly resilient country, as we've seen. And last night, you see some of our staff and some of our sponsors, providing first aid, dealing with young people that are in a lot of shock, that needed bandaging and helps with cuts and bruises and shock. And, everyone's had a completely different range of experiences and physical injuries, but please God, everybody is accounted for. This morning it was tragic that you all saw all the updates, all the groups. We thought we had people missing, but now we believe everybody is back in touch, and God willing, everyone will be back in Israel very, very soon. What was the climate inside the field during the match? What was the climate? So, look, I think you're all aware that the incidents last night were not Maccabi fans and Ajax fans. We were incredibly well received by Ajax as a football club. There was a superb atmosphere in the stadium, even towards the end. Both sets of fans singing the similar songs. You'll have footage of all of that. So actually, in the stadium, there was a good atmosphere. But clearly, once our fans started leaving the stadium, turning up in train stations, turning up back in central Amsterdam, that's when they were obviously targeted. Ben, do you think what happened yesterday will affect the next 4 matches that you have with the crowd or without, maybe? I think it's too early to say, but clearly we all have to have a debrief, both internally, externally. I would say that, a huge credit to the Sports Ministry and the Foreign Ministry, Shino and Moran from the IFA. 2-3 in the morning, everyone was mobilising, I'm sure you all saw. So, and I also feel a real sense of solidarity, not just with our fellow clubs in Israel. You've all seen the messages from all of them, from Betar to Haifa, the list go on. But also, as I land, I see a real sense of solidarity across clubs across Europe. I think everybody knows what happened last night, and clearly some lessons need to be learned. How's the staff and the players can prepare themselves to the match you have there on Sunday? Look, that's very difficult, but I think we all saw after the tragic events in October last year that we felt we had a mandate to play. We had support of the country, all of us, to keep playing football. And I'm sure the fans that experienced what they went through, and the early messages we've had is, they want us to start winning on Sunday against Sagnin, and then we get a breather. But then, of course, our next game's in Europe, and we're Maccabi Tel Aviv, and as a country, we're a fairly robust, resilient types. So I'm really hopeful that we'll bounce back from this, and we've got a great staff, and we've got a really good playing group led by Dor in Iran, and I believe, hopefully I'll see him again, everyone at training tomorrow night, and we must kick on from here for the good of the club and everyone in Israel. When it comes to you as a team, did you feel safe? Yeah, I think we did. I think we saw on the Wednesday night 1 or 2 incidents, which were brought up in the operational meeting and were brought up in further debriefs. My understanding is the police acknowledged that maybe there needed to be a greater police presence on Thursday. But as I say, for me now to talk about the Dutch policing and everything that happened is too early. But clearly we want to understand everything that happened and why that situation wasn't managed. I hear there's different quotes coming out of Holland, from the King to politicians to
theirs. I've got to be careful until I understand everything that happened right now. Last question, please. To meet some of the fans? Yeah, obviously we had a good number on the plane home. Some of them were really affected. Young fans, you know. There's people there with their parents, young fans that were watching Maccabi abroad for the first ever time in their lives. Tomo, who joined us from Bezik, and Pelephone, this was his son's first trip abroad to watch Maccabi, and I think it's really tragic that he comes home on a plane filled with emotion and stress, and he thinks it's tragic that in any way he thinks that's how going and supporting our wonderful club abroad results. תודה רבה. Name and title, please. What's his name? Name and title. Ben Mansford, מנכ"ל מכבי תל אביב. Okay, you happy with that? Yeah. Okay, thanks a lot. Ben Mansford, מכבי תל אביב, CEO. No, I think look, I think football fans across Europe and across the world have been shocked by what we experienced last night. We feel a great sense of solidarity with football clubs, and I think to all of them that have reached out to us as a club, and to all of them that have supported us in the last few hours, thank you very much. תודה רבה. Thanks everyone. Ben, can you briefly summarize what happened last night? Look, I think it's very difficult to summarize. אני יודעת שזה מנכ"ל מכבי תל אביב, ידעתי את הפרטים שלו.